אז מה קורה קצרים? כאן איימתי בסרטון ראשון מטורף הולך להיות לנו היום. יותר נכון לא מטורף, כי לפי הכותרת, כמו שהבנתם, יש לי ערוץ חדש, כי לא שנאמר את זה, יוטיובר דיווח לי על כלום, על כלום, על כלום. הוא היה בלייב שלי, קילל אותי שם, עשה לי את כל הדברים הכי נוראים. פה אני אמצא כרגע עם שיחה עם מישהו, תנחשו אולי מי זה, אולי אתם מכירים אותו. תגיד שלום. אוקיי, הוא שם מיוט. שלום! אוקיי, הוא חזר. אני אשמח שכרגע תרדו למטה, תנו לו גם סאב וכפתור הפעמון וגם לי, וכן, כמו שאתם רואים, לפי זה יש לי עורך סוף סוף, וסוף סוף יש לי גם סרטונים אחרי הרבה זמן. אז רק באתי להגיד לכם, יש כרגע זה ערוץ סרטונים ולא עומד זה להיות ערוץ לייב. אז חבר'ה, מהר תנו שם סאב, הקישור פה למטה בתיאור, תנו שם סאב, ריצו הכפתור הפעמון, כי זה בחינם, אז למה לא? גם תנו לייקים לכל הסרטון שהולכים להיות שם. הסרטון הזה הולך להיות שם, וגם יעלה עוד סרטון בנוסף, לא רוצה להגיד לכם מה זה. הולך להיות ספיישל 90 סאבים, הולך לעלות ספיישל גם 100 סאבים, כי הגענו לשנייה 100 סאבים, ואני אוותר על זה הפעם, אבל גם הולך לעלות הקטע שנתנו לי את הריפורט. בואו נראה איך זה קרה. חבר'ה, נתראה בסרטון הבא, יותר נכון, לא נתראה בסרטון הבא, נתראה בערוץ החדש ובלייב הבא. אז עד אז, יאללה, ביי.